טוב חברים, כאן נמצא אתכם כיום באינטרנט ופה יש לנו מוצר ל-Go Pro. בואו נפתח ונראה מה יש בעצם בפנים ויאללה, זזנו. חברים, ככה נראית הקופסה, טיפה מרוחה, למרות שלא טיפה ממש הרבה, אבל בסדר. הנה פה יש דברים שמראים תמונות איך בעצם אפשר להשתמש במוצר. כן, גו פרו זה ממש מגניב, תקנו, באמת, תקנו בעצמכם, אבל אל תקנו גו פרו אמיתי, תקנו סימר, למה לא, מצלם אותו דבר, זול יותר ואפשר להזמין אליו יותר דברים. יאללה, בואו נפתח ונראה מה יש בפנים. ככה זה נראה, פתח את הקופסה. בואו נשים פה את הגו פרו למקרה הצורך שאני צריך לשים אותו על הדבר הזה. נכניס את המצלמה, מן הסתם, כן, ברור. סגור. יאללה, בואו נעבור בעצם לדבר הזה. יש לנו פה זה לפה, מה שאני מבין, כן. איך זה נפתח? יאללה, לא מובן, שום דבר לא מובן. אוקיי. הדבר הזה פלסטיק. אופס, רק לא לשבור משהו בטעות. הנה ככה זה, פה זה מסתובב, גם פה אפשר לחזק את זה בצורה שאתם רוצים, נכון? מה? רגע, איך זה עובד? איך הדבר הזה עובד? אופס, זה לא חכם. כן, חברים, זה קורה לפעמים. הנה בסדר, הנה זה זז, אפשר לפתוח את זה, לחזק, אם אני מבין נכון בטכנולוגיה הזאת, לחזק, ואז זה לא יזוז, כן, זה לא יזוז כמעט, ואת המצלמה, יאללה בוא נעשה את זה על הדרך כבר, אם אנחנו כבר שמים, עושים זה על רגליים של ידית, רגליים, לא יודע לקרוא לזה אפילו, של גו פרו, בוא נשים את המצלמה עצמה. הופה, היית מה זה? קיצר, ככה זה נראה, ידיד שאפשר לפתוח, לשים את המצלמה באיזה צורה שאתם רוצים, צורה פרונטלית, מה שאתה... יודעים מה? יאללה. הנה אפשר לשים את זה ככה, נכון, זה נראה יפה, אני יודע. ואפשר לשנות את זה, להקטין, לשים את זה ככה, ידיד, כן? רואים איך קיפלתי את זה? ולעשות ככה. ועוד פעם אפשר להרחיק את זה, לראות את עצמי. יאללה, בואו נמשיך לראות מה יש פה עוד. טוב, מה זה לא מובן. פותחים את זה. מה? זה לובשים על היד, החוט הזה לובשים על היד, נכון? יפה, אני, בוא נראה את ה... הנה עכשיו הבנתי. איזה חכם זה, יאללה. שאלתי את המצלמה ככה, על שלושה רגליים. אבל, אם אני מבין נכון, מה שעושים, מורידים את זה. שנייה. מורידים את זה. כן, בוא נעשה את זה יותר מהר. זה מסובך קצת, אבל אין מה לעשות. יאללה, נו, יאללה, כמה זמן לוקח. נכון? קיצר, שמים פה את המצלמה, כמו ששמתי את זה שם, ואת זה שמים לפה, מסובבים. איזה גאונות, יאללה, מי המציא את זה אפילו? לא, זה לא ברור לי. ואז אפשר לשים את המצלמה ככה. תארו לעצמכם שיש פה גו פרו. וואלה, המצאה נדירה, בהחלט, ממש אהבתי אותה, ידית מאוד נוחה, וזהו, אין יותר מה להגיד. תודה שצפיתם בנו, אם אתם אהבתם את הסרטון, שימו לייקים, אם לא תעשו ככה, כמובן שעדיף שלא תעשו ככה, עדיף שתעשו לייקים, תירשמו לערוץ, ונראה אתכם בסרטונים הבאים.